חשוב לנו גם באמת להגיד בהקשר הזה שראפרים באמת רוצים לעשות היסטוריה. אימפריה, אם לא כל המזרח התיכון, רוצים לחיות מיום ליום ושידעו שהם נשארים בחיים. רוצים לא לוותר, לא לוותר, לטעות ולקום, לטעות ולקום, לטעות ולקום, לקודם לפזמון, לקחת את המיקרופון המקסימום, ואז מתוך הזוהמה לבוא בפור. רוצים שיעשו לנו כבוד, ורצונו של אדם כבודו. אז אם ביקשת שנחתום על האלבום, אז תתפלל אם נחתום, אז יהיה לי סנטור. נחתום כמו הגולף, יודע אם אני אנג'ל, אבנים זה כמו אופי. משחקים עם הטעם, מקפידים על המשקל, והפעם לא קופים על השמרים. רוצים להבין את השישים והקרים, קל ורס ואיך תבקש, כי יש לי יותר האבי בגן, יש פחות סתם עם הטרנד פייק, איך הגוף של יוסי? רוצים שתגידו שם נייס, אבל אל תגידו שם נחמדים. וזה ממש לא מה שראפרים רוצים.